היכולת להפתיע אויב היא אחד הכלים המרכזיים לניצחון. בבוקר ה-4 בדצמבר 2018 הייתי בטוח שיש לנו את זה. נסראללה לא ידע שבאותו הבוקר אנחנו הולכים לחשוף את הפרויקט הסודי שלו, מנהרות טרור שהוא חופר במשך שנים משטח לבנון לשטח ישראל. ככה זה נראה, 30 מטר מתחת לאדמה. הייתי בטוח שיש לי קלף מנצח. מצד אחד, הישג מבצעי אדיר, מנהרות שנחפרו במשך שנים, מאות מטרים של מנהרות יושמדו ולא יוכלו לשמש אותו יותר. ומהצד השני, הישג תודעתי. היי, עולם, שימו לב, חיזבאללה מפר את החלטה 1701. חיזבאללה משתמש בכפרים לבנונים בדרום לבנון לבנות מנהרות טרור לשטח ישראל, וגם מפר את הריבונות הישראלית. אנשי הדיגיטל שלי, אלה שאחראים על הפלטפורמות ברשתות החברתיות של דובר צה"ל, חשבו אחרת לגמרי. הם אמרו לי שזה לא יעניין אף אחד. הם צדקו. אנחנו המשכנו לחפש מנהרות ולטפל בהם. חיזבאללה שתק, והעולם פשוט לא התעניין. ואז הגיע הסרטון הזה. מלט שאנחנו מזרימים בצד הישראלי, זורם מאות מטרים לשטח לבנון. יוצא בתוך מבנה אזרחי בכפר קילה, המקום שממנו נחפרה המנהרה, שחיזבאללה טען שזה לול תרנגולות. הנה, יש הוכחה. שוב אני קורא לאנשי הדיגיטל שלי, בהתלהבות גדולה, ושוב הם עונים לי את אותה תשובה, זה לא יעניין. הפעם השתמשתי בשיטה הצבאית הידועה, תדאגו שזה יעניין, וזה מה שיצא. Run away fast as you can. Run away from the baby. Run away. Run away from the baby. Run away. Run away fast as you can. עמוד הטוויטר הרשמי של צה"ל מפרסם את אותו סרט מזווית אחרת. הפעם עם שיר מוכר שמתאר בגדול את מה שרואים בסרטון. תיוג נכון, להיט של קניה ווסט, שיש לו 30 מיליון עוקבים בטוויטר, ואנחנו קוראים את הרשת. כל העולם מדבר על המנהרות של חיזבאללה. ככה נראית המלחמה החדשה. המלחמה החדשה מתרחשת אצלכם כל הזמן. בנייד, בפיד, בבית, במסך המחשב, בין ברכת יום הולדת, תמונות מהסוף שבוע, הצעות עבודה, יש לה מטרה אחת. היא פועלת כל הזמן, בכל מרחב, בשביל להגיע לתודעה שלכם, להשפיע עליכם, על החשיבה שלכם. הדוגמה שהראיתי קודם של קניה היא ביטוי אחד למלחמה החדשה. אבל ההשתנות הזאת לא התחילה ביום אחד. היא נמשכה שנים ארוכות. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן. 1973. מלחמת יום הכיפורים. כוחות שריון, כוחות רגלים, תמונות בשחור לבן. דובר צהל מנסה לתאר את המציאות באיחור של כמה שעות. דרך אגב, הוא כפוף לראש אגף המודיעין, כדי שנוכל לשלוט במה מותר לו להגיד ומה אסור לו להגיד. 18 שנים לאחר מכן. נחש צפה, ערכות מגן, רואים 6-6. העולם כבר עבר לטלוויזיה רב-ערוצית. בחלק מהמדינות כבר משדרים בשידור ישיר את ירי הטילים האמריקאי על מטרות בעיראק. בישראל עדיין יש ערוץ אחד, ודובר צה"ל משתלט על השידור מתוך אולפן צבאי עם הפתרון האולטימטיבי לטילים. אתם תדעו את זה. שתו מים, מסקין טייפ על החלונות, ומגבת רטובה מתחת לדלת. ותכלס, זה מצליח לו. 2006, אני כבר חייל, אפילו רב סרן, ראש הלשכה של ראש אגף המבצעים במטה הכללי, מלחמת לבנון השנייה. בין דיונים להערכות מצב, יום שישי אחר הצהריים, הדמות הזאת מופיעה על המסך עם הודעה. المفاجآت التي وعدتكم بها سوف تبدأ من الآن. الآن في عرض البحر في مقابل بيروت נסראללה משדר בשידור ישיר ירי טיל
לעבר ספינת חיל הים הכי חנית מול חופי ביירות. החזית בזמן אמת, אצלנו בישראל ושם בלבנון. ותראו, למרות שמאז הוא כמעט ולא ירה עירייה אחת, אנחנו עדיין מייחסים אמת גדולה לכל מילה שלו. משדרים אותו בשידור ישיר, לייב טוויט לכל נאום שלו, כותרות ראשיות, יש ויכוח בין הפרשנים, מה אומרת הסמלה הזאת שהוא לובש, מה זה מה שהוא שותה, באיזה קומה הוא בבונקר, מה זה אומר על המצב רוח שלו. אבל עדיין מייחסים לו אמינות יתרה. בלי להבין שבעצם כל מה שהוא עושה, זה מנסה להשפיע על התודעה שלנו. תראו, המלחמה לתודעה היא לא דבר חדש. האופן שבו היא מתנהלת, היא דבר חדש לגמרי. חזרה לימינו. המלחמה החדשה מתרחשת בריבוי זירות. פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם. אין לה גבולות גזרה, השפה היא כבר מזמן לא פקטור. אין בה טנקים ואין בה כוחות רגלים, גם לא מטוסים. יש בה מקלדת, טלפון, מחשבים, רשתות חברתיות. ויש גם אמצעים ומושגים חדשים. לייקים, שרים, שיתופים, בוטים, שלפני שבועיים הייתי אמור להסביר מה זה, ועכשיו בטח כולכם יודעים. בכל זאת, כשאתה יושב מול מחשב, בטוח שמולך יושב בן אדם ובעצם זה לא. וטרולים. אנשים שכל התפקיד שלהם זה לעשות מניפולציה ברשת. אין חוקים חוץ מחוקי הג'ונגל. אתה לא מחויב לשום עובדה. מתנהל שיח ישיר מעל הראש שלנו רק בשביל להגיע אליכם, בלי להתייחס לאמצעי התקשורת, בלי לדבר דרך מנהיגים. הכל ישירות אליכם. במלחמה הזאת נסראללה הוא כבר מזמן לא שחקן יחיד. יש לא מעט אנשים שמשחקים במלחמה הזאת. מוסא אבו מרזוק, מבחירי ארגון חמאס, מחזיק מאות אלפי עוקבים בטוויטר. קאסם סלימני, מפקד כוח קודס האיראני, כמעט מיליון עוקבים באינסטגרם. ולארגוני הטרור יש רשתות ידיעות דיגיטליות עם מיליוני עוקבים. ההבנה שהאויב לא רוצה לפגוש אותנו בשדה הקרב האמיתי. ברור לו לגמרי העליונות שלנו בתחום המודיעין ובתחום המבצעי. הוא מחפש זירות אחרות לפעול בהן. אנחנו רואים את ההשפעה הזאת גם במקומות אחרים. דאש. דאש משדר בשידור חי הוצאות להורג. כשהוא מגיע למוסול בעיראק ב-2014, הוא כובש אותה כמעט ללא קרב. זריף, שר החוץ האיראני, מתפטר בשידור חי באינסטגרם. דרך אגב, זה רשת מצונזרת באיראן. הוא חוזר בו מההתפטרות הזאת גם באינסטגרם. ואם אנחנו כבר עוסקים באיראן, אז קאסם סלימני שכבר הזכרתי, מפקד כוח קודס, משתמש באלמנטים מערביים כדי להגיב לסנקציות שהוטלו עליו על ידי האמריקאים. דרך אגב, הסנקציות מוטלות, אתם כבר יודעים, בטוויטר. הם גם יודעים מה מעניין אתכם ומה מעסיק אתכם, ולכן הם משתמשים בשמות שאתם מכירים. سؤالي لكل المستوطنين في شمال فلسطين المحتلة, هل انتم الان متاكدون ان نتنياهو وازنكوت ورئيس الاركان الجديد יקזיבון עליכם באנה לא תעד הנאק אנפא? הם גם יודעים מתי אתם צורכים חדשות. ולכן כשנסראללה רוצה להפחיד אותנו בסרט שמספר על מטרות שהוא יפגע בהם בשטח ישראל, הוא משחרר אותו ב-5-8 ביום שישי. כותרת ראשית בוויינט, פותח את המהדורות, וכולנו מסתכלים על זה. אני חוזר שוב למנהרות. בתקופה אחרי שהתחלנו את מבצע איתור המנהרות של חיזבאללה, נסראללה בחר לשתוק במשך חודשיים. כשהוא מחליט לחזור לדבר, הוא עושה את זאת תחת ההשטג נסראללה שובר שתיקה. בפחות מ-24 שעות, ההשטג הזה הגיע ל-130 מיליון פעמים שמופיע באינטרנט. בואו נראה איך זה עובד. תכירו את אדם אבו סלימה, טרול של חמאס. אדם קם כל בוקר ברצועת עזה, לוקח את הטלפון שלו, ניגש לגדר, ומנסה לתאר את המציאות כפי שהוא רואה אותה עבור עשרות אלפי העוקבים שלו. לא מעניין אותו אם מדובר באמת או שקר, מה שחשוב שיהיה בז ברשת מנקודת החיכוך. והוא לא לבד. ארגוני הטרור מחזיקים צבאות של טרולים, ואחריהם צבאות של בוטים, שכולם הם הלוחמים החדשים במלחמה החדשה.
תראו, אולי מה שסיפרתי לכם עד עכשיו, זה נראה לכם כמו סוג של משחק, משהו טרנדי, משהו מגניב. מדובר במשימה צבאית לכל דבר. דובר צה"ל לוקח בחלק כמשימה צבאית. יש לה תכלית אחת, להרתיע את האויב, לגרום לו לשנות את דרך הפעולה שלו, או בשפה של המלחמה החדשה, לחשב מסלול מחדש. המלחמה הזאת היא חלק מזירת הקרב. היא קורית גם בשגרה וגם במלחמה. היא גם מביאה איתה לא מעט אתגרים. תראו, המלחמה הזאת היא מלאה בפייק ושקרים, ואני כדובר ממלכתי, אין לי את הלוקסוס הזה שלא לדבר אמת. יש פה חשיבות גדולה למהירות. מי משתלט על הנרטיב, על הסיפור, ולבדוק את העובדות, יש, לוקח זמן משלו, ככה גם לאמת. יש פה מקום שהמלחמה מתנהלת באופן מבוזר, בפלטפורמות רבות, באופן רב-קהלי, רב-ערוצי, ויש בה עוד בעיה. אני לא יכול להכריח אתכם לעשות לי לייקים או שרים, דמוקרטיה, אתם יודעים. אז בסופו של יום, בהרבה מאוד מובנים, במלחמה הזאת אנחנו מעטים מול רבים. וכשאנחנו מעטים מול רבים, מה שעושים זה חוזרים למקורות. דוד. דוד הוא קטן, יצירתי, מצחיק, אין לו גבולות, הוא ג'ינג'י אמיתי. בואו נראה איך זה עובד ברשת. איראן. איראן מנסה במשך שנים לבנות יכולות צבאיות מחוץ לשטח שלה. היא עושה את זה בתימן, היא עושה את זה בלבנון, היא עושה את זה בעיראק, היא עושה את זה גם בסוריה. על פי מקורות זרים, ולפעמים גם לא רק לפי מקורות זרים, ישראל מנהלת מאבק מול ההתבססות האיראנית בסוריה. חלק גדול מהמקרים בכלל לא מגיעים לחדשות, בכלל לא מדברים עליהם. יש מקרה אחד שבו לא נורתה אפילו פצצה אחת, והגיע לכל מהדורות החדשות בעולם. שש מילים, ציור כמעט ילדותי, שמסביר את הבעיה באופן פשוט. הציוץ הזה, שמגיע לשבעה מיליון אנשים, לעשרות אלפי ריטוויטים, לעשרות אלפי לייקים, מגיע לראש החדשות בעולם כולו. והדבר יותר משמעותי, הוא פותח מלחמת מימים. את אותו נרטיב מספרים קצת אחרת. לאן אנחנו שייכים, איפה אנשים רוצים להיות ואיפה הם נמצאים באמת. מה שחשוב אבל, שכולם מתעסקים בסיפור ובנרטיב הישראלי. רוצים להיות זבוב על הקיר? לפני בערך שנתיים, ממש כשהתחלתי תפקיד, ניגש אליי דובר צה"ל בערבית, סגן אלוף אביחי אדראי. הוא ניגש בהתרגשות גדולה ואומר לי, תראה, יש לי תמונה להראות לך. הוא מראה לי את זה. אני שואל אותו מה זה, והוא מסביר לי שמדובר בפעיל חיזבאללה, שפונה אליו וכותב לו, אביחי אדראי, אנחנו נלחמים עכשיו נגד ג'בת אל נוסרה בלבנון, אבל בעצם אנחנו מתכוננים לכבוש את הגליל. אני שואל אותו, מה אתה עושה עם זה? והוא עונה לי את התשובה של המלחמה הישנה. אני אשים את זה באיזה מצגת, ואני יודע שכולם עוקבים אחריי. אמרתי לו, תקשיב, צריך לענות להם. הוא אומר לי, אנחנו לא מדברים עם טרוריסטים. אמרתי לו, במלחמה החדשה אנחנו מדברים. וככה נולד הציוץ הבא. אם תעזו, נפתיע אתכם, עונה אביחי, ופותח מלחמת קרטונים. תודה. הוא פה דרך אגב, אז המחיאות כפיים הם לא. המלחמה הזאת היא מגיעה לכל בית בלבנון. במשך מספר ימים, מהדורות החדשות בלבנון נפתחות עם בריסטולים ישראלים ובריסטולים של חיזבאללה. אבל אותנו זה לא מעניין, העיקר שהסיפור הישראלי מגיע לשם. מקומות שהיו סגורים בפני הנרטיב הישראלי, פשוט נפתחים בזכות הרשת. אחד הכלים המרכזיים במלחמה החדשה, זה היכרות עם טרנדים. אייפה ואיבה. אני מצטער שנאלצתי לעצור, יש אותה ביוטיוב, מי שרוצה להמשיך לראות. זמרת לבנונית פרובוקטיבית, את זה ראיתם, שבמלחמת לבנון השנייה מצעירה שהיא מעריצה איש אחד שכבר דיברנו עליו היום,
חסן נסראללה. לפני כמה שבועות היא חוגגת יום הולדת 43. יום הולדת, צריך לברך. כמה ימים קודם, נסראללה מספר שנגמר לו הכסף. הארגון שהוא אחראי עליו נמצא במשבר כלכלי גמור. אנחנו מחברים את שני הדברים. אייפה, מזל טוב. הפעם נסראללה לא הביא לך מתנה. נגמר לו הכסף. ושוב, כותרות ראשיות בלבנון. אנחנו מטרילים את נסראללה דרך זמרת שמעריצה אותו ודרך זה שאין לו כסף. ננסה לחזור למשהו רציני. לפני כמה חודשים ראש הממשלה עומד מעל בימת האום וחושף שלושה מפעלים סודיים שארגון חיזבאללה בונה בהם נשק מדויק. כמו כל ארגון טרור, הוא עושה את זה במרכז ביירות, ליד שדה התעופה האזרחי, כדי שיוכל להתחבא מאחורי האנשים שגרים שם. החמל של דובר צה"ל מתחיל לחשוב איך נגרום לעולם להתעניין בזה, כי הרי סיכמנו קודם שלא בטוח שכל מה שמעניין אותנו מעניין את העולם. ואז נולד הציוץ הבא. נושאי טיסת British Airways 149 מנמל התעופה היתרו לונדון לנמל התעופה רפיק אל חרירי בביירות. ממש לפני הנחיתה, תסתכלו מהחלון בצד שמאל, תוכלו לראות המפעלים שחיזבאללה בונה ליד שדה התעופה שאתם הולכים לנחות בו. British Airways לא אהבו את הציוץ הזה? גם השגרירות הבריטית בישראל לא אהבה את הציוץ הזה? דרך אגב, נאלצתי למחוק אותו, מה שאנחנו בדרך כלל לא עושים. לא לפני שהוא יצא רעש, גם בלונדון, גם בביירות וגם פה. עוד דבר שאנחנו עושים ברשת זה מייצרים חדשות. הציוץ הזה בדף הטוויטר של דובר צה"ל אומר שבעוד שעה נספר את אחד הסודות שנסראללה לא רוצה שתדעו. בשעה שעוברת עד שאנחנו חושפים אותו, עמוד הטוויטר שלנו עולה באלפי עוקבים. הטלפון שלי לא מפסיק לצלצל, כולם רוצים לדעת מה קרה ומה יש לנו לספר. אחרי שעה אנחנו מכירים לעולם את עלי מוסא דקדוק, אבו חסן סאג'ד, מחבל שהרג חמישה לוחמים אמריקאים בעיראק ומפקד היום על יחידה סודית של חיזבאללה בסוריה. סוד שאסד לא ידע ושנסראללה ניסה להסתיר. הפעם ההפתעה היא ברשת. ארגון חיזבאללה שוב מופתע כתוצאה מציוץ של דובר צה"ל. אז במלחמה החדשה אנחנו מזהים טרנדים, מייצרים תשומת לב עולמית, חושפים את הציבור לדברים שהוא לא תמיד יכול לראות אותם בתקשורת הרגילה או באופן שבו הוא צורך את המידע, ומה שראיתם עכשיו זה רק טעימה קטנה מכל מה שיש. המלחמה הזאת על התודעה שלכם מתקיימת כל היום, כל הזמן, ודובר צה"ל הוא שחקן מרכזי בה אל מול גורמי אויב. מה יקרה במלחמה הבאה? יהיה צבאות של בוטים. יהיה חוסר יכולת להגיד מה אמת ומה שקר. המעשייה תהיה לא פחות חשובה מהמעשה, לפעמים אפילו יותר חשובה. ואת תמונת הלוחמים שלנו בכותל יחליפו אלפי פיקסלים של תודעה, שהפעם יגיעו אליכם באמצעות ציוץ בטוויטר, סטורי באינסטגרם או פוסט בפייסבוק. תודה רבה לכם.